לכולם, שמי יניב, עמותה לפירות אקזוטיים בישראל. רצינו להכיר לכם את פרי הג'קפרוט. זהו הפרי הכי גדול בעולם. הפרי הזה גדל אצלנו בחלקת האוסף ברחובות, שהעמותה מטפלת בה. היום נדגים לכם איך חותכים ג'קפרוט ואיך מטפלים בפרי. לצורך החיתוך אני משתמש בכפפות, הסכינים שלי מוגנים עם ניילון נצמד, אני משמן את הלהבים של הסכין. בגלל שפרי הג'ק מכיל שרף או חלב שהוא דביק ביותר, משתמשים בכל אמצעי ההגנה האלו. עכשיו, איך אני חותך? ממש כמו אבטיח. ככה נראה החתך שלו. כאן הזרעים. הזרעים דרך אגב גם אכילים, ניתנים לבישול. אוקיי, אנחנו ממשיכים בחיתוך. אוקיי, תכף נוציא גת, איזה יופי. בעצם הפרי בנוי פלחים פלחים, כל פלח עטוף בסיבים לבנים שאותם לא אוכלים. כמו איך זה נדבק אליי עכשיו בתוך הזרע עצמו. אם אני בתוך הפלח עצמו, כשאני פותח, אופס, יצא הזרע. הפלחים, זה הפה, זה הזרע וזה הפלח. את הפלחים אני אניח פה, את הזרעים אנחנו נאסוף. זהו, התהליך של ניקוי ג'קפרוט אמור להיערך משהו כמו שעה שלמה. הצלחת לתפוס את זה? כן, לא יודע. רואה את הזרע? יש פה איזה ציפה לזרע, גם אותה לא אוכלים. בוא נוציא ככה איזה פלח טוב מהאמצע. זה מזכיר משהו כמו מלון, מלון כתום. נחמד. רוצה לטעום, דוד? עם הציפורניים. הנה שירה עוזרת לנו להוציא זרעים. שמיני ג'קפרוט. עכשיו בעצם פירקנו משהו כמו רבע ג'קפרוט. תראו איזה יופי. זה התוצר. פלחים יפים. זה
מאוד טעימים. ממש, לי זה מזכיר מלון מתוק. אוקיי, ככה נראה ג'ק פרוט שחוט. זהו, עוד כאן על איך מפרקים ג'ק פרוט לגורמים מפי העמותה לפירות אקזוטיים ישראל.